בעזרת השם, איך אנחנו רואים את מידת הענווה ומידת הגאווה בתוך מגילת אסתר. אנחנו נמצאים סמוכים שבוע לפני פורים, הבא עלינו לטובה. אנחנו צריכים לראות איך אנחנו רואים בתוך המגילה את היסודות האלה. אם נתבונן במגילה, נראה את מידת הענווה של אסתר המלכה. איפה רואים את מידת הענווה אצל אסתר המלכה? כתוב אצל אסתר המלכה, ומידת הענווה הזאת הביאה לנו את הגאולה. אין אסתר מגדת עמה ואת מולדתה. למה? למה את לא אומרת? כי מרדכי ציווה לאשר לא תגיד. מה זאת אומרת? בעלי או דוד שלי, תקראו לו ישועיה, כי הוא היה בהתחלה דוד שלה, והיא אומנת הדסה, ואחרי זה הוא נהיה גם בעלה, התחתן איתה. אז מה? הוא מצווה לאשר לא תגיד. יכולה להגיד לו, מה קרה? למה לא יגיד? למה לא יגיד? נראה אותך מצליח לעמוד בתוך הארמון של המלך, שהמלך שואל, תגיד, מאיזה עם אתה? לא יודע. תגיד, באיזה זה, מה, איזה שפה, איזה זה, עמה, מולדתה, איפה נולדת? לא יודעת. מה זאת אומרת לא יודעת? וסיפרה לו, תשמע, ברגע שאימא שלי התעברה, נפטר האבא. ברגע שאימא שלה ילדה אותה, נפטרה האימא. אז שואל אותה אחשוורוש, נו, אבל מה זה? ואת גם, גדלתי, זהו, אפילו לא, לא אמר לה, היא אמרה, לא אמרה אצל מי לגדול, אבל... תחשבו על זה כמה זה קשה, שבן אדם כל הזמן עוצר בתוכו ושומר לא לספר. לא לספר את העם, לא לספר את הזה. עכשיו תראו לעצמכם עוד נשים, פיפיות היו שם. זאת מספרת שהיא עיראקית, זאת מספרת שהיא סורית חלבית, זאת מספרת שהיא אשכנזיה, זאת מספרת ככה, לא יודע אם הוא לקח אשכנזיה, כן, אולי. אבל כל אחד מספרת, עכשיו מה, מה איתך? מה איתך? לא, אני לא מספרת. עכשיו זה גם סקרן עוד יותר. זה גם סקרן אותה מאוד. מה זאת אומרת? לכן אומרים חז"ל שזה כל כך סקרן אותם שכל אחד אמר, היא מהאומה שלי. העיראקים אמרו, היא בטח עיראקית. הפרסים אמרו, בטח היא פרסיה. הסורים אמרו, בטח היא סורית. כן, המרוקאים אמרו, היא ודאי משלנו. איך לא? בקיצור, כל אחד... רק הכורדים הרבה. כל אחד, כן. כל אחד לוקח את הקרדיט אליו. כל אחד רוצה לקחת את הקרדיט אליו. מה? אומר לך, זה מידת הענווה. למה? מרדכי ציווה עליה שאני לא אומרת, אני לא מדברת. וזה הביא לנו את הגאולה. לעומתה, הגאווה בולטת מאוד במגילה הזאת. נתחיל בחשברוש. בערותו את עושר כבוד מלכותו, ואת יקר תפארת גדולתו. ימים רבים, 180, 80 ומת יום, 180 יום עושה משתה. מוציא את כלי המקדש, לובש בגדי הכהן, עושה יחצנות, עושה זה, מתחיל להגיד, אני הולך להביא את אשתי, היא הכי יפה, בוא תראו אותה, למה? עלה לו היין. גמרא אומרת, למה תירוש נקרא תירוש? דרך אגב, תירוש זה לא בן צנבים. ושיראה גמרא מסכת יומא, תירוש זה יין. אומרת הגמרא, תירוש זה יין, תירושך ויצריך. למה זה נקרא תירוש? למה זה נקרא תירוש? אומר לך, מי ששותה ממנו, אם הוא שותה קצת מעט, הוא יכול להחכים, הוא יכול ככה להיות ראש. אבל אם ישתה יותר מדי, יהיה רש. ירד למטה. עכשיו זה שאתה, מה, ציווה להביא אותה איך שציווה, ומה, והיא מתחילה להגיד לו גם כן בגאוותה, מה היא אומרת לו? אומרת לו, מה קרה? היה אין עלה לך לראש? מה אומרת שם? היא אומרת לו, מה, אתה היית שומר הסוסים של אבא שלי, מה קרה? אתה התעוררת? עכשיו הוא שומע את זה, מחמתו, בחרה, בו, מה לעשות איתה? זהו, ציווה? להרוג אותה. למה ביסתה אותו? והמן בכלל? מה המן? ממוכן, אומר למלך, להיות קולי שורר בביתו, מדבר כלשון אמור. תגיד, מה אתה, אשתך כזה, עושה אותך כזה לוזר, דורכת עליך כל היום שאתה צריך זה? כנראה שכן. כנראה שזרש לא הייתה נותנת לאמן להרים ראש בבית, מה שנקרא. זרש הייתה מורידה לו, אולי זרש הייתה מורידה לו את הראש. ומה? חזה עלה. כן? הייתה מורידה לו את הראש, דורכת עליו. אומר, מה, אם אני לא אכתוב את זה באגרות, אז כל הזמן תדרוך עליי. להיות קולי שורר בביתו, מדבר כלשון עמו. כן, פקודות. אני המפקד פה. אתה עשי מה שאני אומר. כן, היה איזה אחד פעם אחת שהיה רועד מאשתו. אז פעם אחת הוא ככה נרעד וזה. אז הוא שטף כלים. פתאום התעצבן. זהו, זה נגמר פה. זה נגמר, גמרנו. פתאום אשתו בא. מה נגמר? הסבון. טוב, בסדר.
להיות כולי סורר בביתו ומדבר כלשון עמו, זה הגאווה הזאת, ככה זה. ומה קורה בסוף? הגאווה הכי גדולה, תראו. הגאווה הכי גדולה, אמן עולה לגדולה. אחר הדברים האלה, גידל למלך השברוש את אמן. בנמדה אתה. גידל אותך. ציווה שכולם השתחוו לך. נתן לך את הבעת המלך. מה לא נתן לו? יוצא אמן, את לערך, והוא רואה שכולם משתחווים. וזה משתחווה, וזה משתחווה, וזה משתחווה, וזה משתחווה, ויהודים משתחווים. אחד מהיהודים לא השתחווה. מרדכי היהודי. הוא מרדכי לא יכרה ולא השתחווה. דרך אגב, אומר האריזה, אתם יודעים למה מרדכי לא יכרה ולא השתחווה? קודם כל, למה שהוא השתחווה לפני העמלקי הזה? דבר שני, מרדכי אומר, אני באתי לתקן את יעקב אבינו. והמן, הוא מזרע עשיו הרשע, הוא ניצוץ של עשיו הרשע. בפרשת וישלח, יעקב השתחווה לפני עשיו. אוי ואבוי, מה נהיה לנו מההשתחוויה הזאת שיעקב השתחווה לפני עשיו? אני צריך לתקן. איך אני מתקן? מרדכי לא יכרע ולא ישתחווה, אומר רבנו אהרן. אני צריך לתקן את זה. אני לא משתחווה לעמלקי הזה, לעשיווניק הזה. אני לא ישתחווה, ככה אומר רבנו אהרן, חידוש פנינה נפלא. אומר לך, לא משתחווה לו. מה אומר המן? הוא בא לבית שלו, ויספר המן. לזרע שאשתו הולכו לאהבה וכל אשר קרה, הוא מתפרש את הכסף, בוא נעמיד, כבר, איזה יופי, מה, מתי מגיעים, מתי אתה עושה מסיבת עיתונאים? מתי זה, וואי, איזה יופי, פתאום, אבל, מכירים את האבל? אבל, מה אבל, אומר אותו זרש? כל זה לא שווה. מה, למה לא שווה? תראה, אתה משנה למלך, אתה בא, עניינים. כל זה לא שווה לי שאני רואה את מרדכי היהודי יושב בשער המלך, ולא משתחווה לי. זה טיפוס שצריך להיפטר ממנו. מה, יעשו את סגבוה 50 אמה, אתם מכירים את כל הסיפור, ובוא שמח וכו' וכו' וכו', ואז אנחנו מכירים את כל הסיפור. טיפש, המן הרשע, טיפש. כולם משתחווים לך, כולם זה, אחד לא משתחווה לך. טיפש. טיפש, איבד הכל. זה הדרך של המלך דרך אגב. וכל זה איננו שווה לי. לא שווה לי. זה לא שווה, אם אני לא מקבל הכל, לא שווה לי כלום. מה קרה לך? מה קרה? אתה חייב לקבל את הכל? עכשיו תשמעו רמז נפלא ביותר. אומרת הגמרא מסכת חולין. שאלה בגמרא, שאלה מאוד מעניינת. תגידו, שואלת הגמרא, אמן מן התורה מניין? איפה רמוז אמן הרשע בתורה? ממתי אמן רמוז בתורה? מי שיגיד לי שהאמן רמוז בתורה, כמו שכתוב, שעם ישראל יצאו ללכוד את אמן, מה אני אגיד להם? זה טעות, למה? שם כתוב אמן. מדגש חזק. למה? היי הידיעה, אמן שירד להם מהשמיים, שהוא מברכים עליו ומוציא לכם מן השמיים. אבל פה, קוראים את המגילה, אתם צריכים לקרוא אותה, אמן, בלי דגש. אם תגיד אמן, זה ישמע כמו אמן שירד להם מהשמיים. אומרת הגמרא, תשמעו איזה תירוץ. אמן מן התורה מניין, תשמעו, שנאמר, אמין העץ הזה, אשר ציוויתי אותך, לא תאכל ממנו אכלת. איפה זה? חטא אדם הראשון, הקדוש ברוך הוא אומר לאדם הראשון מכל עץ הגן לא תאכל, ומעץ אחד אתה יכול לאכול מכל העצים, עץ אחד אל תאכל. והוא אכל. אמין העץ הזה אשר ציווית ממנו לאמור לא תאכל ממנו אכלת? שואל הגאון יבין השאלה עצומה, מה הקשר? בגלל שמצאת שפה כתוב אמן ופה כתוב אמין, אז עשית אמין העץ, פה עשית אמן, מה הקשר בין הדברים? בגלל שמצאת איזה מילה שקוראים לה אמין? אומר הגאון מבינה, לא, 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 ידידי. תשמע פה משהו עמוק ועצום. עוצמתי ביותר. בוא תשמע. קודם כל, המדרש אומר, יש מדרש שאומר ככה, שברגע שהוא עשה את העץ הזה, ברגע שהאדם הראשון אכל מהעץ, מעץ הדעת, אמר הקדוש ברוך הוא, לאדם הראשון, עליך, אני אמרתי לתלות אותך על העץ, בגלל שאכלת מהעץ. אבל ייכנס העץ הזה וישמר לאמן שיתעלה עליו. איך אומר דעת זקנים? אומר הגאון מבין, עכשיו תשמע איזה קשר יש. שימו לב הקבלה, מה זה אמן, מה זה חטא אדם הראשון. חטא אדם הראשון, יש לך את כל העצים. אתה יכול לאכול מכל העצים. עץ אחד לא לאכול ממנו, אולי שתי עצים. עץ הדעת ועץ החיים. אתה לא אוכל. אתה חייב לאכול? לא יאכלת בלי לאכול? יפה. אמן, כולם משתחווים לך.
כולם זה, אחד לא משתחר אליך. אומר הגאון מבין, עכשיו הבנתם מה הקשר? אמן מן התורה מיניין שנאמר אמין העץ. אמין העץ אשר ציווית, למה? כי זה בדיוק כמו שהיה בחטא אדם הראשון. הכל יש לך ודבר אחד יש לך. זה מראה כמה אדם לא צריך להיות פדנט. אל תהיה פדנטי, אלה שפדנטים זה סכנה, למה? הוא רוצה לקבל 100 במבחן. ואם הוא מקבל 99.9, אוף. המורה, למה הפסיק 9 הזה, למה קיבלתי אותו? אומר לו, המורה, בגלל שאין לך כתב יפה, מה אתה רוצה שאני אגיד לך? דקויות. אל תהיה פדנט, מה קרה? 90, למעלה מ-90 זה יפה, למעלה מ-95 זה גם יפה. אני אומר לילדים שלי, אני לא מצפה שתוציאו 100. אני מצפה שתוציאו מ-90 ומעלה, כי זה שבמראה באמת השקעתם, ולפי גודל ההשקעה אני יודע שבאמת זה. ואם אני יודע שלפי גודל ההשקעה 80 זה גם טוב, אז גם 80 זה טוב. ואם אני יודע שלפי גודל ההשקעה 70 זה יהיה טוב, אז 70 זה טוב. העיקר ההשקעה, יגעת ומצאת. התורה לא דורשת מאיתנו להיות מושלמים, מלאכים. אנחנו לא מול המלאכים. אנחנו בני אדם. התורה דורשת מאיתנו לעשות את המקסימום שאני יכול לעשות. זה מה שאנחנו צריכים לעשות. אז אנחנו רואים במגילה הזאת, תראו מה זה מידת הגאווה. איך היא נזכה אותם? איך היא נזכה אותם לעומת זאת מידת הענבה? זה המידה הכי טובה שיש. שאתה מדבוק במידת הענבה. נספר סיפור על מידת הענבה. אתם שמעתם על הינוקה? יש צדיק בדור שלנו, קוראים לו הינוקה, זה כבר בגיל צעיר, סיים את השס, לומד תורה והגול. זה, באים אליו היום לקבל ברכות, באים לשמוע ממנו הרבה הרבה ככה, דברי תורה. באמת, יהודי גאון. ככה קוראים לו הינוקה, רבי שלמה יהודה. רבי שלמה יהודה. ירושלים לא יודע, בארץ, זה, הינוקה הזה. אז כמו שיש את הינוקה הזה, אז בעבר, לפני 250 שנה, אחרי קצת תקופת הבעל שם טוב, היה עוד ינוקה. היה עוד ינוקה מחסידות קרלין סטולין, ולא תאמינו. הינוקה הזה באיזה גיל ישב על כיסא המלכות, על כיסא האדמו"ר? בגיל 4. לא תאמינו. מה היה? סבא שלו היה בית אהרון, היה אדמו"ר, נפטר. אבא שלו, רבי אשר קראו לו, גם כן נפטר. בגיל 4 החליטו החסידים, זה צדיק בנצ'ק. מה זה בנצ'ק? זה בנה של קדושים. הוא יהיה האדמו"ר שלנו. הוא יהיה האדמו"ר שלנו. אמנם לקרוא הוא לא יודע לקרוא, אבל הוא יודע להגיד פסוקים, הוא יודע זה, וגם לשמוע זה, והוא יודע, יכול לברך. יעני ילד בן 4, יכול לדבר רגע זאת איזה כמה ברכות. עכשיו, מתי החסידים הבינו שהאדמו"ר הזה יש לו כוח? מעשה שהיה ככה היה. יום אחד מגיע אחד החסידים לאדמו"ר ואומר לו, כבוד האדמו"ר, בן 4. עכשיו, היה לו שמש, רבי בנימין, שהיה יד ימינו, שהיה צמוד אליו, ככה שלא יהיה עשה שטויות גם כן. אז עכשיו הוא מגיע אליו, אומר לו, כבוד הרב, כבוד האדמו"ר, הפריץ מציק לי. הפריץ, האכזר הזה, כל הזמן עושה לי רע. מה אני עושה איתו? האדמו"ר שומע את זה, יורד מהכיסא, יוצא החוצה, מתחיל לחפור בו. החסיד מסתכל, מחייך. המשבק לא מבין, המשמש בקודש, אומר לו, כבוד הרב, מה נענה לחסיד הזה? הוא אומר שהפריץ מציק לו. הוא אומר לו, אתה לא רואה שאני חופר קבר לפריץ? לך לשלום, סע לשלום, הוא אומר לחסיד. החסיד חוזר לבית שלו והוא מגלה שהפריץ קיבל את כיף לבאמת. אז הם מבין איזה כוח. עוד סיפור שהיה, ראו פעם אחת, שפעם אחת, יום אחד הוא ניגש לברזים של המים, והתחיל לפתוח את כל הברזים של המים, עשה שובבות, עשה הצפה בכל הזה, בכל העיר. רבנה, מה קרה לרב שלנו? מה קרה לו? לא עבר הרבה זמן, פרצה שריפה בכל העיר, והמים שהוא פתח, חיבו את השריפה במיידית. ואז הבינו שזה לא סתם אדמו"ר, אמנם בגיל 4, אבל יש כוח, יש עוצמה. למה לספר לכם את כל זה? והרב, האדמו"ר הזה כבר לא נהיה קטן, כבר גדל. היה קטן, 10, 12, 13, 14, כבר נהיה קטן. אמר האדמו"ר, אני רוצה לספר לכם סיפור לחסידים שלו. הוא אמר להם, תשמעו, היה בית מרזח, שכל האנשים היו באים לבית מרזח הזה לבוא לשתות יין, ולא בגלל הטעם של היין, יש הרבה בתי מרזח, אלא בגלל הפלא הגדול שהיה באותו בית מרזח. מה? מספר להם, הפלא הגדול היה שם בבית מרזח הזה היה בעל, שהיה ננס דרדס בגודל 7 סנטימטרים, ואשתו הייתה גובה כמעט 2 מטר, עוד סיפר היא, כמעט יכולה להטביע אותו.
ושהבעל הזה רוצה לבוא ולדבר איתה, מה הוא עושה? עולה על סולם ומדבר איתה פנים אל פנים. אמרתי, למה צריך ככה? תרים אותו ככה, אני מדבר איתו בגובה העיניים, מה שנקרא. לימים, וכולם באו לחזות בפלא הזה. לימים, אותו דרדס היה עייף אחרי העבודה, נרדם לרוחב המיטה. נרדם. בבוקר הוא מתעורר, מה הוא מגלה? שהרגליים שלו מגיעות עד קצוות של המיטה, לאורך של המיטה. גדלתי בשנה, כמו שאומרים. מה קרה? התחיל לבכות לאשתו, אומרת לו, למה אתה בוכה? אמר לה, עד עכשיו כולם באו אלינו, למה? בגלל לראות את הפלא הזה, המחזה הזה, יפה. עכשיו גדלתי, זה משעמם, יבוא. אמר האדמו"ר לחסידים שלו, עד היום, זה היה משל, כן? עד היום, החסידים באו אליי, למה? כי רואים ילד בן 4, ילד בן 7, ילד בן זה, ילד כזה קטן. עכשיו מי יבוא? אומר הרב, הוא היה כזה ענב שהוא חשב שלמה חסידים באים אליו? בגלל שהוא קטן. בגלל שזה מחזה, פלא כזה, מדהים כזה לראות איזה ילד קטן ככה בא ועושה אותות ומופתים וכולי וכולי וכולי, לכן באים אליו. הוא לא ידע שהחסידים באים אליו לרוב הקדושה שלו, לרוב העוצמה שלו. זה היה לו את העניין הזה של מידת הענבה. אדם צריך לדבוק במידת הענבה. הקדוש ברוך הוא אוהב את הענבה ולהתרחק ממידת הגאווה. אבל מי שאמר להתרחק ממידת הגאווה, יש מקום אחד שחובה להישמש במידת הגאווה, וזה מתי? בעבודת השם. ויקבע ליבו בדרכי השם. באים אליך חברים, אומרים לך, אימא אתה, מה אתה שומר שבת? מה קרה לך? מה זה? בוא איתנו, בוא נקייף. מה זאת אומרת? זכיתי לשמור שבת, אני מאושר. לדעתי אתם מסכנים שאתם עדיין לא זכיתם לטעום טעמה של שבת. מה, אתה מפחד להגיד את זה? מה, אתה מתבייש להגיד להם את זה? בא לרש ציצית. מה קרה? מה, למה יש לך ציצית? מה זאת אומרת? ציצית? עפודת מגן, שכפץ, זה לבוש, זה חותם המלך, אני יובש לו. תפילין, עטרת תפארת, שאני מניח אותם. אל תתבייש, תהיה גאה בדרך שלך. תהיה גאה שאתה הולך לשיעור תורה בזמן שאנשים רואים כדורגל מול המסכים וזה, ואתה נמצא בשיעור תורה.